תני לי. ציפי, יש לך אולי סוכר? לא. אפרופו סוכר, את יודעת, את שמעת שנפתחה כיתת מדעים בבית ספר? אה, באמת? כן, וזה קטע, כי הבת שלי, נטע שלי, ככה בזמן החופשי שלה, זה מה שהיא עושה. היא עושה ניסויים במדעים, זה מדהים. טוב, מסתפקת בזה. פשוט הבת שלי טלו שהיא כבר לקחה את זה step forward. עשה what? forward. היא כבר המציאה המצאה חדשנית. מה? מה המציאה? את המרסק הפק על הפרספק פורטה. זה כל כך ישן, זה מה זה פרימיטיבי, המסק... נדע שאני כבר פיתחה את המולטי-פרטספק into perp forte. את הפטרלה, זה כזה... זה ממש 80s, כשלי פיתחה את המקאס הפקורל, ופטף הספירל, אבל שלי פיתחה כבר את הפוטפרידס. כשלי את פטס הפקורל, אבל זה כבר את המרסף הקבורל, פולטי. טוב, אז ביי. אוקיי. לא, לא, אין צורך. אני אסגור. צרי, בוא נה לפה. איך מתקבלים לכיתת מדעים הזאת? יש מבחן שיקבע ממתאים, ביולוגיה, כימיה, אבל אני לא אדם של מדעים, אני יותר אדם של רגש. את יותר אדם של רגש, טלי, זה מקסים. אז הרגש הבא שתפתחי זה תחרותיות. אין סיכוי שהנטע הזאת מקבלת ואת לא. לכי, תתחילי ללמוד למבחן. גו, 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 גו.